כאן גליה לוי. מאז הסרטון הקודם אני שוברת את הראש איך אפשר להסביר בשתי דקות מהם כוחות צ'י. הרי לא ניתן לראות אותם או לחוש בהם. אז חשבתי לתת לכם דוגמה מקבילה מחיי היום-יום. נניח שיש לכם חברה שמאוד אוהבת לרחל. כל פגישה איתה הופכת לשיחה על ההוא שעשה והאי שאמרה. אין לכם ברירה, אתם נאלצים להיגרר לשיחה הזו גם אם אינכם רוצים. ככל שתהיו איתה יותר, כך תהפכו בעצמכם לרחלנים. עכשיו נניח שיש לכם חברה אחרת שמאוד אוהבת קריירה. המפגשים איתה מלאים בשיחות על הצבת מטרות, על תנועה קדימה, על הצלחה. באופן טבעי אחרי מפגש איתה, אתם מרגישים רצון להצליח בקריירה שלכם. הרצון הזה הולך וגובר ככל שאתם מושפעים ממנה יותר. ניקח חברה שלישית, שמאוד אוהבת אומנות ויופי. מדובר בחברה מטופחת שתמיד לבושה היטב, בטוב טעם. יש לה טעם מצוין גם לעניין עיצוב הבית. לאחר מפגש איתה אתם מתמלאים רצון לרוץ למספרה הקרובה ולצאת למסע קניות בחנויות הבגדים שבאזור. איך כל זה קשור לצ'י ולמה זה צריך לעניין אתכם? תשעת כוחות הצ'י הם החברים שמאכלסים את ביתכם. כל כוח נמצא במקום אחר בבית ומשפיע עליכם בהתאם לזמן השהייה שלכם במקום. אמור לי מי הם חבריך ואומר לך מי אתה, זה בדיוק זה. אבל להבדיל מחברים במציאות, לא ניתן לנתק קשרים מכוחות הצ'י של הבית. לכן גם אם הצ'י המסוים לוקח אתכם לכיוונים שאינם רצויים לכם, אין לכם יכולת לבטל אותו. מה שכן אפשר לעשות הוא למתן את יכולת ההשפעה של צ'י לא מומלץ, על ידי כך שניפגש איתו פחות. או שנאזן את השפעתו על ידי כך שניפגש עם אחרים יותר. כך הרחלנית תקבל משקל נמוך יותר מסך ההשפעות, לעומת הקרייריסטית או המעצבת. בואו נכיר את החברים שלכם בבית. המתבודדת מעודדת אתכם להיות לבד. הרופאה מתעסקת עם ענייני בריאות, שלכם כמובן. הווכחנית אוהבת ויכוחים ומריבות. המעצבת אוהבת יופי ואסתטיקה, גם רומנטיקה. הקיסרית מעודדת שתלטנות. הקרייריסטית, כבר אמרנו, אוהבת קריירה. הרחלנית אוהבת לדבר ולרחל. המתמידה זוהי השליטה התורנית ולכן אחראית על שפע, כספי בעיקר. והמאושרת, זו שאוהבת לשמוח, לצחוק ולהיות עם חברים. פנג שווי יודע לאתר את מיקומו של כל סוג צ'י בבית שלכם ולטפל בו לפי הצורך. אתם שואפים לחזק את הקריירה ואת המצב הכספי? פנג שווי יחזק את הקרייריסטית ואת המתמידה. מה לגבי הבריאות? פנג שווי ירגיע את הרופאה. ייתן לה להתעסק עם דברים אחרים חוץ מכם. נמאס לכם מהמריבות בבית? פנג שווי ירגיע את הווכחנית ומצד שני יחזק את המאושרת. לכבוד שנת הדרקון שמתחילה בימים אלו, תפרגנו לעצמכם ייעוץ פנג שווי שיסדר את כוחות הצ'י של הבית, שיפעלו לטובתכם קצת. מה יש, לא מגיע לכם? קבלו גם מתנה ממני לשנה החדשה. כל המזמין ייעוץ פנג שווי במהלך חודש פברואר יקבל גם ניתוח אסטרולוגי אישי בחינם. כרגיל, אשמח גם לקרוא את תגובותיכם מתחת לסרטון. להתראות בסרטון הבא.